היי, בסרטון זה נספר לכם על ג'אקו, מלך האכלות היד. אפרו-אפריקני, או בשמו בעברית, ובכינויו ג'אקו, מוצאו כמשתמע משמו מאפריקה. שני מינים ידועים הם ג'אקו קונגו, שהוא הג'אקו הגדול יותר, בעל זנב אדום ובעל יכולת דיבור וניתוח מציאות טובה יותר, וג'אקו טימנה הקטן יותר, אך לא פחות חכם מאחיו הגדול, למרות שכושר הדיבור שלו נמוך יותר. גודלו כ-38 סנטים, ומשקלו בין 320 ל-400 גרם, כאשר אנחנו מדברים על ג'אקו קונגו. הג'אקו מגיע לבגרות מינית בגיל 3 בזכרים, ובגיל 2.5 בנקבות. על מנת להתרבות, הג'אקו צריך תא מתאים, מזון תומך ושקט. הג'אקו תוכי ביישן, ואוהב מאוד את שלוות הנפש שלו כדי להתרבות. מחזור שנתי של נקבה עשוי להיות בין פעם ועד 3 פעמים בשנה, כאשר בכל פעם היא תטיל כ1 עד 4 ביצים. הנקבה תדגור כ-26 עד 29 ימים, שבסופם יבקעו הגוזלים ויגודלו על ידי האם ללא בעיות בדרך כלל, או כאכלות יד בידי מאכילים מומחים בלבד, ואנו מדגישים מומחים בלבד. אין לנסות ולהאכיל את הגוזלים לבד. ג'אקו מתאים מאוד לגידול בבית כאכלת יד, ולא סתם נקרא ג'אקו מלך האכלות היד. חברותי מאוד, אך מחירו לא זול ותלוי ברמת ההשקעה של המגדל וההיצע בשוק. בנוסף, הוא אינו תוכי רועש לרוב, ויעדיף לחכות צלילים ולדבר מאשר לצעוק אם לא יקבל יחס. כידוע, הג'אקו הוא תוכי חכם מאוד, וכנראה הדברן הטוב ביותר מכל משפחת התוכיים. רמת הדיבור שלו יכולה להפתיע אפילו מגדלים מנוסים, והוא מסוגל לקשר מילה מסוימת לסיטואציה. נתון נדיר מאוד בציפורים. לא אחת, אנחנו רואים פרטים שלמדו לקרוא לכלב של בני המשפחה. מה שיוצר סיטואציה די משעשעת יש להודות. רמת הדיבור שלו נחשבת מהגבוהות ביותר בעולם, וכך גם רמת האינטליגנציה שלו. הוא עשוי להפתיע אתכם ברמת המשכל שלו. התזונה האיכותית ביותר תתבסס על כופתרות מלאות הנחשבות כבריאות ביותר לגידול מלא, תערובת זרעים ייחודית לתוכים גדולים, חטיפים, פירות וירקות, מוצרי סידן, ויטמינים ומינרלים. חשוב לספק להם תזונה איכותית ומאוזנת לשמירה על בריאותם. הג'אקו זקוק למרחב מחיה גדול. להאכלת יד מומלץ A11 ככלוב מינימלי, או A19 למי שיכול להרשות לעצמו. יש להוציא את הג'אקו מהכלוב ככל הניתן. לריבוי מומלץ להשתמש בכלוב מינימלי של 2 מטר רוחב, 1 מטר גובה ו1 מטר עומק. כמו רוב התוכים, גם ג'אקו מוכתם שחי לבד אוהב תשומת לב. חלק משירה על בריאותם היא דאגה לתעסוקה וזמן משחק. אם קשה לכם להשקיע זמן מרובה, אנא דאגו שיהיה לו מגוון צעצועים לשחק איתם כדי שלא ייגרם דיכאון. ג'אקו הוא אחד התוכים הרגישים ביותר לחברה, ויכול בקלות לסבול מדיכאון חריף, תישה ומריטת נוצות ואף מוות. גזירת הנוצות מומלצת לכל תוכים מאכלות היד, ואתם תראו את המשפט הזה בכל המאמרים שלנו. תוכי שחי בבית חשוף לכמות עצומה של סכנות, לרבות שמן רותח, כלי מים מלאים, ויטרינות סגורות אש ועוד ועוד. אי גזירת נוצות אפילו מכוונות טובות עשויה לגרום לפגיעה חמורה ואף למוות. חשוב לדאוג למקל שיוף מתאים לשיוף הציפורניים והמקור, מקור סידן קבוע בכלוב, ואיבומק או ספרי טפילים ייעודי למניעת טפילים. בעיות נפוצות הם תלישת נוצות עקב שיעמום, לעתים הם סובלים מטיפולים ויש צורך בטיפול שוטף, ואם תרצו כל מידע נוסף על ג'אקו תוכלו לפנות אלינו ונשמח לייעץ. בהצלחה.